אז השאלה היא כזאת, זו שאלה שמבוססת על סקר שעשו. למה אני לא אומר מחקר? למה אני אומר סקר? כי מחקר לא, לא, כי מחקר, לא, אני אסביר, כי מחקר, משמעות שלו כאילו באמת חקרו ובדקו, לא חקרו ובדקו, עשו איזה סקר וקראו לזה מחקר, אבל מצד האמת זה סקר, זה לא מחקר. בכל מקרה, עשו בדיקה כזאת, לקחו שני מוצרים, איזה מוצרים נגיד? נגיד קפה טוב וקפה פחות טוב, בסדר? אמרו, יש לך שתי אפשרויות. אפשרות, ואז עשו כזו בדיקה. לקחו, אתה איתנו? לקחו את הקפה הטוב, אמרו לעשרה שקלים, הקפה הלא טוב או הפחות טוב עולה שקל. נוסד שם בבקשה. פחות? כן, יפה. אמרו עולה שקל. אוקיי, מה אנשים לקחו? היו אנשים שלקחו את העשרה שקלים, בסדר? ולא את השקל. לעומת זאת, אותם אנשים בדיוק, אותו אוכלוסייה, ברגע שאמרו להם, הקפה הטוב עולה 9 שקלים, והקפה הפחות טוב הוא בחינם, לקחו אותו בחינם במקום להוציא 9 שקלים. אז השאלה אומרת, אם שווה להם להוציא 9 שקלים בשביל הקפה יותר טוב, אז למה כשזה בחינם, הם מעדיפים את הבחינם ולא להוסיף עוד 9 שקלים על יותר טוב? זאת השאלה. אם יש אנשים שאתה אומר לו, תקשיב, זה עולה שקל, זה עולה שני, היותר טוב עולה שני שקל, סליחה, 3 שקלים. לא, לא, נגיד שקל ושקל. המוצר הפשוט עולה שקל, המוצר היותר טוב עולה שני שקל. אנשים אומרים, אני אתן לך את השני שקל, תהיה את הטוב. לעומת זאת, זאת אומרת שכמה שווה להם להוציא, בשביל המוצר יותר טוב, לא, שקל. הוא מוכן להוסיף עוד שקל בשביל יותר טוב, נכון? אז אחר כך אמרו, בוא ניקח את המוצר ה... פחות טוב, ניתן אותו בחינם, והמוצר היותר טוב, ניתן אותו בשקל. אנשים אמרו, לא, אנחנו רוצים את בחינם, לא רוצים לשלם שקל. לכאורה, אבל אם שווה לך לשלם שקל, בשביל המוצר יותר טוב, אז למה שלא, גם כשהוא בחינם, המוצר הפחות טוב, למה שלא לשלם שקל, אלא יותר טוב? מה התשובה, אה? אתה הבנת את השאלה? אוקיי, מה התשובה? אז מה התשובה? התשובה היא שכשאתה מקבל בחינם, אתה מקבל משהו נוסף חוץ מאשר את המוצר. זה כמו אני עושה לך עסקת חבילה. אני אסביר לכם מה באמת היה שם. בואו תבינו למה באמת היה שם. מה שקרה זה משהו אחר. אם לוקחים מוצר, נותנים לך אותו בחינם, ונותנים לך רק אותו, במוצר השני עולה שקל, אנשים יוסיפו את השקל, כדי לקחת את המוצר שנראה להם יותר טוב. אבל מה שקרה שם, פשר העניין היה שכשנתנו להם את המוצר שלהם בחינם, נתנו להם עוד משהו נוסף. זאת אומרת, נתנו להם שתי חבילות, נגיד קפה, מהמוצר הפשוט. אתה הבנת את התשובה? תראה, בוא נשאל את השאלה עוד פעם. אם המוצר, הקפה הזול עולה שקל, הקפה הטוב עולה שני שקל, לקחו את השני שקל. הקפה הטוב בחינם, הקפה היותר טוב, הקפה הפשוט בחינם, הקפה הטוב עולה שקל, לקחו את הבחינם. למה לקחו את הבחינם? כי הביאו להם שתי יחידות קפה. כן. זה ברור שזה לא שאלה, נכון? כי פה יש שתיים, פה אחד. כן. אבל מה האמת? האמת היא שכשנתנו להם את זה בחינם, בעצם נתנו להם עוד משהו. מה נתנו להם בחינם? בחינם נתנו להם תחושה טובה. של מגיע לך בחינם, של אתה לא צריך להתאמץ. לדוגמה, בן אדם קם הבוקר לעבוד. בעבודה קשה לו. מה המוח שלו אומר לו? שום דבר פה לא מגיע לך בחינם. אם לא תעבוד, לא תקבל משכורת. אם לא תעבוד, לא תקבל משכורת. אתה הולך לחנות, אתה קונה בכסף. אם לא משלם, לא יהיה לך. משלם לך. עכשיו, בחינם נותן לך תחושה של יציאה מצמצום. כשאתה מקבל משהו בחינם, זה נותן לך תחושה של כאילו, וואו, אני לא חייב להתאמץ, או וואו, מגיע לי בלי להתאמץ. אז התחושה הספציפית הזאת, זה האקסטרה שהם קיבלו כשהם קיבלו את זה בחינם. לכן הם בעצם לקחו את זה. זה הכל, לעומת זאת, אם אתה כבר משלם, אז אתה אומר, רגע, אז בכל מקרה כבר אין לי את האקסטרה של... אין לי את האקסטרה של כאילו של אני מלך וזה וזה וזה, אז כבר שווה לי לשלם יותר. זה היה פשר התופעה שהייתה שם. אתה הבנת? יפה, עכשיו מה הפרצות בסיפור? קודם כל זה הסיפור. זאת אומרת... יש גם את העניין של... הם רוצים לשלם יותר כדי להרגיש מלך.
רגע, חכה, שנייה, שנייה. עכשיו, קודם כל, זה הסיפור שהיה. זה הסיפור שהיה וזה פשרו. אנשים בוחרים את המוצר שהם חושבים שיעשה להם יותר טוב מרע לקחת אותו. בן אדם עושה בחיר, כל בן אדם בוחר דבר שהוא חושב שעשה לו יותר טוב מרע, אוקיי? בן אדם בוחר מוצר שהוא חושב שלקיחת המוצר תעשה לו יותר טוב מרע. עכשיו, כאשר בן אדם רואה מוצר שעולה שקל, מוצר שעולה שני שקל, הוא עושה את החשבון איפה אני חושב שיהיה לי יותר טוב מרע, כי בשני המוצרים יש לך רע, למה רק אתה צריך לשלם? הרע זה לשלם, למה לשלם זה רק? אתה צריך להתאמץ בשביל לשלם. בשביל לך כסף לשלם, צריך להתאמץ לפני. בן אדם אומר, אוקיי, איפה יהיה לי יותר טוב מרע? אז הוא אומר, אוקיי, פה אני מוציא שקל, פה אני מוציא שני שקל, אבל בסך הכל הסופי אני חושב שהעלות להוציא את השני שקל היא קטנה מהתועלת, ולכן הוא שלם את השני שקל. לעומת זאת, כשהוא מקבל את זה בחינם, יש לו תועלת נוספת. מה התועלת הנוספת שהוא מקבל בחינם? הוא מקבל תחושה של, וואלה, אני לא צריך להתאמץ, וואלה, שזה בעצם, לדוגמה, אני לא צריך להתאמץ, זה מקזז לו את כל הפעמים שהוא התאמץ מהבוקר. זאת אומרת, אם מהבוקר הוא צריך להתאמץ בעבודה, ואשתה אמרה לו, אתה לא מספיק טוב, אתה לא מתאמץ בבית, איך אני לא אדאג לך כי אתה לא מתאמץ, כל מיני כאלה שטיפות מחרו, אתה לא מספיק טוב, אתה לא מתאמץ, אתה לא מתאמץ, אתה צריך להתאמץ, הפסיק להיות עצלן, להתאמץ, אין לך מספיק כסף, וואלה, לא צריך, בחינם. יפה. עכשיו יפה, זה עד כאן הסיפור. הסיפור בפשרו. עכשיו, מה יש מעבר לזה? מי שמבין את זה, מה מבין? מבין פה עוד כמה דברים. מי שמבין איך זה עובד. עכשיו, יש כאלה שחוקרים. עכשיו, למה אמרתי, עשו סקר ולא מחקר? כי במחקר שעשו, עשו רק את הבדיקה הזאת. אבל אף אחד לא שאל למה זה ככה ולא אחרת, אוקיי? לעומת זאת, אם הוא שואלים למה זה ככה ולא אחרת, היו מגנים פה עוד כמה פרמטרים. זאת אומרת, מי שמבין איך המוח של הבן אדם עובד, היה יודע שהוא יכול להוסיף, לשנות להם את תוצאות המחקר, אם היו מוסיפים עוד כמה פרמטרים. מה מהות העניין? מהות העניין זה שאנשים לא אוהבים פה את הבחינם. זה לא יהיה נכון לומר שאנשים אוהבים את הבחינם. במקרה הספציפי הזה, אנשים אוהבו את הבחינם, במקרה הספציפי הזה, אנשים אוהבו את הבחינם, אוקיי, בגלל מה שאמרנו שהבחינם מביא להם, אבל לעומת זאת, יכול נגיד להיות מצב, יכולים להיות כמה מצבים שונים. יכול להיות מצב, נגיד, שמוצר אחד יעלה שקל, המוצר השני יעלה שני שקל, ועדיין אנשים יקחו את השקל, ולא את היותר טוב בשני שקל. למה? כי זה תלוי. זאת אומרת, זה תלוי. אם נגיד לדוגמה, נגיד, אתה מתחיל להגדיל את הפער בין השקל לשני שקל, זאת אומרת, זה עולה שקל וזה עולה 100 שקל. אז זאת אומרת, באופן יחסי, ביחס ל-100 שקל, זה כבר נהיה בחינם, לדוגמה. זאת אומרת, זה לא יהיה נכון לומר שאנשים לקחו את הפחות טוב בגלל שהיה בחינם. אנשים לקחו את הפחות טוב בגלל שבאופן יחסי עשו את החישוב של עלות מול תועלת, והייתה להם תועלת סמויה בזה שהמחיר היה, בזה שהמוצר היה בחינם. ומצד שני, יכול להיות שאם נגיד היה לך מוצר, שני מוצרים, נגיד על המוצר היקר היה נגיד 10% הנחה, ועל המוצר הזול היה 90% הנחה, ועדיין אתה משלם, יכול להיות שאתה לוקח את המוצר הזה, אתה אומר, וואו, זה 90% הנחה, זה ההזדמנות של פעם בחיים, אני חייב לנצל את ההזדמנות הזאת. כי נגיד בינם יש לו תחושה של ניצלתי את ההזדמנות, ניצלתי כאילו, הצלחתי לדפוק את המערכת או משהו כזה, כאילו תמיד המערכת אומרת לי לשלם, אני הצלחתי לדפוק את המערכת, עכשיו זה כאילו בחינם, 90% הנחה נגיד. זאת אומרת, עוד פעם, מה אני מחדד פה, שהם לקחו את המוצר יותר זול, לא רק בגלל שהוא בחינם, אלא בגלל שזה הביא להם יותר תועלת רגשית, ולצורך העניין זה גם יכל להיות שאם היה, אם נגיד, יכל להיות שעדיין הוא היה בתשלום ועדיין הוא לוקחים את היותר זול. למרות שהוא פחות טוב. למה? כי הייתה להם תועלת רגשית אחרת כלשהי, נגיד כגון של הזדמנות של פעם בחיים, כגון שהשני יקר מדי וכו' וכו'. בנוסף לכל זה, אם מבינים את זה, יש פה עוד... רגע, בהשוואה לחינם או בהשוואה לחינם? מי שעשה את המחקר הזה, הוא הניח מסקנה. מה המסקנה? שאם זה בכלל, אנשים אוהבים בחינם. הם בחינם, זה לוקח את כל הקופה. אבל זה לא נכון. כאילו, אבל אם אתה היית לוקח להם אפילו שקל, הם כבר משלמים, משלמים על היותר הקר, אבל זה לא נכון. זה תלוי בהקשר. אם נגיד לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה, נגיד שהמוצר היותר זול, שהוא עולה שקל והוא מוצר נגיד גרוע, אבל נגיד מי שהיה מוכר לך אותו, זה נגיד הייתה בחורה נחמדה. זה אומר, וואלה, אני אקנה אותו בשביל הבחורה נחמדה. זה לא, למה כי יש לך עוד אקסטרה תועלת. בוא נגיד, הכל השאלה מה התועלת שאתה מקבל מהרכישה של המוצר.
זה לא באמת תלוי לבחינם, הבחינם זה מקרה פרטי. במקרה, בגלל שזה היה בחינם, זה נתן להם תועלת רגשית כזו או אחרת. אבל מצד האמת, לא מחויב שזה בחינם כדי שהם ירצו את הפחות טוב. מה שמחויב זה שהם יחשבו שלקחת בחינם עדיף מאשר לקחת את את היותר יקר. אוקיי? את היותר טוב. עכשיו, מי שמבין את זה, מבין שיש גם כן יכול להיות גם מקרה הפוך. מה המקרה הפוך שיכול להיות? שיכול להיות דווקא אנשים יגידו לא, אנחנו רוצים לשלם. יביאו לו מוצר פשוט בחינם, מוצר יותר טוב, או אפילו מוצר פחות טוב, ביותר כסף, הוא יעדיף לקחת את היותר טוב, את הפחות טוב ביותר כסף. אפילו, אני אומר, לא רק שיש יכול להיות מצב, ולא רק שאם המוצר, לא רק שאם המוצר היותר טוב או לא יותר כסף, שיכול להיות שאנשים ירצו לקחת אותו גם במוצר הפחות טוב בחינם, אלא יכול להיות מצב שגם מוצר הפחות טוב יהיה בכסף, אנשים יעדיפו לקחת אותו. למה? כי לא תמיד אנשים רוצים את התחושה של הבחינם. מי נגיד לא רוצה את התחושה של בחינם? מי שנגיד אמרו לו, אין לך כסף לקנות את זה, אין לך כסף לקנות את זה. נגיד שהרבה פעמים חפרו לו, אין לך כסף לקנות את זה. אז הוא אומר, לא, אני לא בחינם, אני רוצה לבוא לשלם, אני לא רוצה בחינם. זאת אומרת, או במילים אחרות, או נגיד שיש לו אמונה בראש, אם זה בחינם, זה לא שווה, וכו' וכו' וכו'. בסופו של דבר הוא בודק מה נותן יותר לאגו שלו. מה יעשה לי יותר טוב לאגו? אם אני אשלם, אם אני לא אשלם. יש בן אדם שאומר, אם אני לא אשלם, אני ארגיש שאני מלך. יש בן אדם שאומר, לא, אני לא רוצה בחינם. נגיד שיש מישהו שאמרו לו, אתה אוכל חינם, אתה זה, אתה זה. לא, אני לא אוכל חינם, אף אחד להגיד שאני אוכל חינם, זה בצדק, אני לא רוצה שעשו לי טובות, אף אחד פה לא ישלוט מעלי, יש לי כוח, יש לי כסף לשלם, אני רוצה לשלם. עכשיו, כל הדברים האלה, זה דברים לדוגמה שלא הוזכרו במחקר. המחקר שהוזכר, הוזכר הנושא של, הם עשו מחקר, אנשים רוצים את הבחינם, את הבחינם. וזה קשקוש, ולמה הם נפלו במלכודת הזאת? כי הם לא שאלו למה זה ככה ולא אחרת. מה החוקרים חוקרים? החוקרים חוקרים, המדענים, או מי שזה לא יהיה, הם בדרך כלל חוקרים את התופעה, הם לא חוקרים למה התופעה היא כזאת, הם חוקרים את חוקי הפיזיקה, יש חוק פיזיקלי שאומרים גם ככה, אבל למה הפיזיקה ככה? למה זה? זה לא חוקרים. ככה זה. נגיד, חקרו, אם בני אדם ככה וככה, הם מתנהגים ככה וככה, אבל למה הם מתנהגים ככה וככה? לא חקרו. עכשיו, אם אתה לא מבין למה הם מתנהגים ככה וככה, אז אתה כמו פטי, אתה אחר כך הולך באיזה מסלול מסוים, אתה לא מבין שזה לא מחויב, זה רק אפשרי, תלוי בהקשר, תלוי בעניין. זאת אומרת, אם נגיד החוקרים אומרים, אנחנו רוצים לעשות מחקר הפוך, שאנשים הסכימו לשלם יותר כסף על המוצר הפחות טוב, נגיד, אם היו יודעים לתמרן את זה בצורה מסוימת, נגיד, מעבירים לו איזה מסר, מי שאין לו כסף לוקח את הבחינם, נגיד היו שמים שני שלטים, את המוצר הפחות טוב בתשלום, ואומרים, טוב, זה קורה, שמים למעלה קופה צדקה, לאלה שאין להם. ויש להם את המוצר היותר טוב בחינם. יכול להיות שאומרים, לא, אני לא רוצה להתקרב לזה. אבל זה בחינם, וזה יותר טוב, למה אתה לא לוקח? כי יש פה דבר נוסף, השאלה איך הוא חווה את הבחינם, איך הוא חווה את המוצר, איך הוא חווה את התשלום. אז מה המסקנה האופרטיבית? שאנשים אוהבים בחינם או לא אוהבים בחינם? מה המסקנה? שזה תלוי בהקשר, תלוי מה המשמעות של הבחינם, תלוי כמה בחינם, תלוי מה האסוציאציות של הבן אדם ביחס לעצום, ביחס לאגו שלו, איך הוא תופס תשלום, וכו' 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 וכו'. הבנו? הבנו? למה אנשים לא שואלים למה בעצם, הם רק מסתכלים על התופעה? זה כמו לשאול למה אנשים סובלים. זה כמו לשאול, אני רוצה ככה וככה, למה הוא לא שואל למה אני רוצה את זה? זה אותו שאלה, נכון? אתה יודע. כמו שבן אדם אומר, אני רוצה ככה וככה. רגע, למה לא שואל? רגע, אבל למה אתה רוצה את זה? כאילו, אני ברור לי שאני רוצה ככה וככה. איך ברור לך? כי אני ראיתי שעושה לי טוב תמיד, כן? ולמה אתה רוצה את זה? ולמה זה תמיד עושה לך טוב? למה? זה אותו מבנה, אותו מבנה חשיבה. כן, לא, אני רק שואל, בקטע הזה יש בתרבות את הקטע הזה של תצפיות, שכאילו מלמדים באוניברסיטה שהכל המדע כאילו הולך דרך תצפיות, ולא דרך חשיבה לוגית, וכל שתלוי איפה, אבל סתם מעניין אותי עכשיו בואו נספר לכם את הסיפור בצורה יותר גרועה. אוקיי? אז הסיפור הולך ככה. הרו שסיפר על הסיפור, לא אמרתי שהוא שעשה את המחקר. הרו שסיפר את הסיפור על המחקר שעשו, אולי הוא עשה את המחקר, אולי אני לא זוכר, אבל הרו שסיפר את הסיפור, סיפר עוד סיפור נוסף.
הוא עשה תאונה בבית חולים. הוא עשה תאונה שהוא הצעיר והוא שכב בבית חולים כמה שנים, אוקיי? אחרי כמה שנים היו צריכים להוריד מעליו את התחבושות. אתה מכיר את הסיפור? כמה שנים היו צריכים להוריד מעליו את התחבושות. ואז הייתה שאלה, איך עדיף להוריד את התחבושות? האם עדיף להוריד את התחבושות בבת אחת, אז זה יחף מאוד, או עדיף להוריד את זה לאט לאט, ואז זה יחף פחות, אבל זה ייקח יותר זמן, אוקיי? והאחיות אמרו לו, תקשיב, אנחנו יש לנו ניסיון, אנחנו אומרות לך, עדיף להוריד את זה במכה אחת וזהו, בזבנג וגמר. מה? דיברת על זה פעם. אולי. עדיף להוריד את התחבושות בבת אחת. והוא אמר להם, לא, אני רוצה תורידו את זה לאט לאט. ואמרו לו, לא, אתה לא מבין, אנחנו מבינות, צריך להוריד את זה בבת אחת, אוקיי? ואז מה שקרה, שהורידו לו את התחבושות בבת אחת. ואז אחר כך, שהוא יצא מבית חולים, הוא הלך ועשה סקר, מזה הוא בכלל נכנס לסיפור הזה. הלך ועשה סקר, הלך בדק אצל אנשים, מה הם מעדיפים? המון כאב בבת אחת, או כאב פחות על פני יותר זמן. והוא גילה שאנשים מעדיפים, הנה עוד פעם שקר כלשהו, אנשים מעדיפים כאב לאט לאט. יותר נמוך, לאט לאט. זה מה שהוא גילה. ואז הייתה לו שאלה, הוא אמר, איך יכול להיות שהאחיות שעובדות בזה כל כך הרבה זמן, ושהן כל כך הרבה מבינות בזה, כאילו שהיו אמורות להבין בזה, איך הם טעו? איך הם טעו? ואז מזה התחיל כל הנושא של המחקר, לחקור וכו' וכו'. אז מה שהוא הבין, הוא הבין שזה שאנשים כאילו אמורים להיות מומחים בתחום, זה לא הופך אותם מומחים בתחום וכו' וכו'. עכשיו, מה הייתה הטעות המקורית של האחיות? תכף נדבר גם על הדוגמה הזאת, אבל מה הייתה הטעות המקורית של האחיות? הטעות המקורית של האחיות הייתה שהם לא שאלו למה זה ככה. אם הוא שואלים למה בן אדם מעדיף ככה ולא אחרת, תכף תגידו אתם מה אתם חושבים שעדיף, עדיף ככה או ככה. תכף נראה מה אתם יודעים. אבל בעיקרון, אם הוא שואלים למה זה ככה, והוא מנתחים את הדבר, אז לא היו טועים. אלא מה? הם האמינו באיזה משהו, ופשוט זרמו איתו, ומזה נוצר כל הברדק. כאילו, אם, מה שאני מנסה להגיד ככה, אם אתה שואל למה זה ככה, אתה לא יכול לטעות. כי אם אתה מגיע לאיזו מסקנה שגויה, אז אם אתה נשאל למה זה ככה, אתה תגלה שהיא שגויה. כי על מסקנה שגויה, אתה לא יכול למצוא הוכחה למה זה ככה. אם יש לך מסקנה כלשהי ואתה רוצה לדעת אם היא נכונה או לא, תשאל את עצמך למה היא ככה. עכשיו, ב-100%, שאם היא לא נכונה, אתה לא תוכל להביא תשובה ללמה היא ככה. עכשיו, מה האמת? שאם היא לא נכונה, אתה לא תוכל להביא תשובה ללמה היא ככה? ועוד איך שאתה תוכל להביא תשובה, אתה תוכל להביא מסקנה לא נכונה, וגם להביא תשובה למה היא ככה. אבל זה רק הטיפש שואל כזאת שאלה למה, כי זה אם אתה תשאל למה זה ככה, ותברח. אבל אם על התשובה של למה זה ככה, אתה תחקור עוד פעם ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה דבר, מחויב שככל שתעמיק יותר בלמה, ככה, אתה, ככה המסקנות השגויות שלך ייעלמו. כי אם משהו נכון, למה, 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 עד שתגיע, ותראה שתמיד יש לך תשובה ללמה זה ככה. אבל אם משהו לא מחויב, הוא לא נכון, אז אם אתה תשאל כמה פעמים למה, הוא ייפול. תגיד, וואלה, זה בכלל לא ככה. כי בעצם למה, זה בעצם להבין את השכל של המנגנון, להבין את הפילוסופיה של המנגנון. אבל, אפשר שתקשיב? אם בן אדם סובל, אז יש לו אינטרס כן לשאול למה, לכאורה. יש לו גם אינטרס לא לשאול למה. למה יש אינטרס לא לשאול למה? כי הוא מפחד שלא תהיה לו תשובה, כי הוא לא מאמין בעצמו, כי הוא מפחד שאם הוא ישאל הוא לא ידע עוד מה התשובה ואז הוא ירגיש יותר רע, וכו' וכו' וכו'. כי הוא גם טיפש, כי וכו' וכו', יש עוד סיבות. בכל מקרה אני מסביר עוד פעם, אם בן אדם עושה מחקר, מה שזה לא יהיה, והוא שואל למה זה ככה ולא אחרת, זה חוסך לו המון תועלת. בכל מקרה, לא שאלו למה. עכשיו, מה עשה אותו דוקטור במחקר? בדרך כלל, הוא לא שואל למה. הנה, גם הוא עשה את המחקר, אבל לא שאל, אבל למה זה ככה? אז גם הוא האמין שזה ככה. אבל למה שאתה תשאל למה? ואז אתה תגלה, תראה גם את האפשרות הנוספות וכו'. עכשיו, בואו נחזור, בקיצור, הוא לא פתר, הוא כאילו פתר, אבל מה הוא אמר? הוא אמר, הם מאמינות לניסיון שלהם, אנחנו נבדוק מה בני אדם בו. הוא תבדוק, אבל למה זה ככה? כאילו, מה הקשר? יכול להיות שהיום זה ככה, מחר זה הפוך. עכשיו אני שואל אתכם, אם עכשיו אתה רופא ואתה צריך להוריד, מה אמרת? יש המשך לסיפור הזה. הוא מספר שאחר כך חזר לבית חולים, באחיות, כניסת האחיות והרצה להם, אז הוא אמר להם שכנסת, אז אחת האחיות אמרו לו, תשמע, אבל אתה לא לקחת בחשבון את הסבל שלנו. של מי זה שלנו? של האחיות. אוקיי. עכשיו, כי בקיצור הם דאגו לאינטרס של עצמם בכלל, לא לאינטרס של החולה. עכשיו השאלה כזאת, בהנחה שאתה צריך להוריד את התחבושות מהחולה. מה יותר טוב לחולה? שזה יהיה בבת אחת, או שזה יהיה לאט לאט? מה עדיף? זה התשובה שלך? כן.
תלוי במה. מה אתה עושה? עכשיו אתה צריך להחליט, אתה רופא, צריך להחליט איך להוריד אותך בשוב, אתה רוצה שיהיה לו כמה שפחות סבל, בהנחה שרק האינטרס שלו חשוב, מה אתה עושה? לאט או בבת אחת? אני צריך לדעת... כמו מריטת שיער, מה עדיף, בבת אחת או לאט לאט? וזה מדהים בבת אחת. אבל עכשיו אתה צריך את זה... לא, אבל אתה יכול להגיד בבת אחת לפי עוצמת הכאב, אולי פה זה כאב כל כך גדול ש... זה עוצמת הכאב, זה תלוי גם בזה. לא, רגע, אבל איך אתה צריך לדעת? אתה צריך להחליט. מה להחליט? ככה או ככה, איך תדע? מה עושים? מה הפתרון האולטימטיבי? מה הפתרון? פתרון אולטימטיבי זה לשאול את החולה מה אתה מעדיף, מה שהוא מעדיף לעשות, זה הכל. למה? כי אז הוא מרגיש שהוא בחר את זה. כי אז הוא מרגיש שהוא שולט בזה. כי אז אם נגיד רע לו, כי זה בבת אחת, הוא אומר, טוב, אני בחרתי. אם זה לאט, הוא אומר, טוב, אני יכול לבחור בבת אחת. הכי טוב זה לשאול את החולה, אני לו, מה אתה בוחר? וזה הכל, לגלגל תחרות על החולה. למה אתה צריך להסתבך מה עדיף? תשאל את החולה, מה שהוא מעדיף. יש חולה שאגיד לך אני מעדיף בבת אחת. יש חולה שאגיד לך אני מעדיף לאט לאט. הכי טוב זה לשאול את החולה למה, כי כשאתה שואל את החולה, אתה עושה על החולה מניפולציה למוח. אתה כאילו אומר, אתה בוחר את הכאב. הוא לא באמת בחר את הכאב, כי זה או הכאב הזה או הכאב הזה, אבל כשאתה שואל אותו, תגיד לי, איך אתה מעדיף שיכאב לך, ככה או ככה? אז אוקיי, אז זה פחות כואב, כי הוא בחר את הכאב. ואם החולה אומר לך, אני לא יודע, תחליט אתה. אז מה אתה עושה? אז עכשיו לכאורה, אז מה עושים? אם אתה אומר לך, אני לא יודע, תחליט אתה. אז מה עדיף? למה לאט? אולי מהר? בודקית, המוח שוכח. המוח שוכח. מה קשור המוח שוכח? קם לו פעם אחת, שכחו לשכח. מה? קם לו פעם אחת בהתחלה. אתה לא מבין שברמה לוגית אפשר להוכיח שעדיף לאט, אפשר להוכיח שעדיף מהר? ברמה הלוגית, אפשר להוכיח שם, אז מה עדיף? אז קודם כל אמרתי, פתרון ראשון, בסך הכל שאלת בן אדם, מה אתה מעדיף? ואז אתה מסדר לו למוח, אתה בוחר את זה, אתה בוחר, יש לך שליטה, אתה בוחר. אבל בן אדם אומר לך, אני לא רוצה להחליט. מה אתה אומר? מה אתה אומר לחולה בשביל עדיין להקל על סבלו? כי אם אתה תגיד לו, טוב, אני החלטתי שככה וככה... כמו שזה לא משנה. מה? אז איך מחליטים עכשיו? מה לעשות? אבל מה תבחר? מה שבא לך? מה להחליט? מה לעשות? מהר, בסדר. לא משנה. אבל הוא יגיד לך, אתה עשית לי מהר. אז תגיד לו כן, אבל אתה רוצה שנעשה לאט? אתה אומר, לא יודע. מה עושים? אני אסביר לך מה עושים. להעביר סמכות. למי? לרופאים. לא, אבל בהנחה שהחולה לא רוצה. הוא אומר... לא רוצה להעביר סמכות וגם... שנייה. אם העברנו את הסמכות לחולה, אז החולה אחרי יש לו בחירה. נכון? הוא לא יכול להשאיר אף אחד, הוא כאילו פחות סובל כי יש לו בחירה. עכשיו, לעומת זאת, אם החולה אומר, אני לא יודע, אתה מעביר את הסמכות לרופא, אבל עכשיו, למה זה עושה גם? אבל למה זה עושה לחולה רק? הוא אומר, זה בסמכותו של הרופא לעשות לי כאב. אני אשאל אותי, הוא מסכים שזה יהיה בסמכותו של הרופא. הוא מסכים, הוא מסכים. כן, ואז מה אתה עושה? ואז אתה עושה לאט ומהר? אני נגיד, אני מחליט למהר, אבל ברגע שהוא סמך עליי, אז הוא למה שאתה עדיף לו מהר? אבל מה עדיף לו? מה עדיף לחולה? מה טובת החולה? שזה יהיה לאט או מהר? אז אמרנו, עדיף לשאול אותו. בהנחה שהוא לא יודע מה התשובה, מה עדיף? שאתה תיקח אחריות? אבל מה אתה... אבל אוקיי, אז מה עדיף לחולה עכשיו? מה עדיף? שאתה להראות לו משהו אחר. מה באמת? מה אובייקטיבית? מה אובייקטיבית? אתה לא יודע שאלה אובייקטיבית. שאלה אותו על משהו אחר. לא, יש אחד שיגיד ככה, יש אחד שיגיד ככה, זה תלוי בהרבה מאוד פרמטרים. אין תשובה, שנייה, אין תשובה אובייקטיבית. תלוי, יש אחד שיגיד אני מעדיף ככה, אחד יגיד עדיף ככה. לא, מבחינת הכאב עצמו. לא מה הוא יגיד. מה אתה מעדיף? צביטה חזקה בבת אחת או צביטה חלשה לאורך זמן? תלוי בצביטה, בעוצמה, בטראומה, בזיכרון, באסוציאציות, במחשבות, במה אתה יודע להתמודדויות מהעבר. תלוי בהרבה פרמטרים. תלוי בהרבה מאוד פרמטרים. לא, אבל שנייה, אבל בפועל יכול להיות שזה באמת... זה יהיה עדיף על פני זה? אה? יכול להיות לאדם מסוים עדיף באופן הזה, ולאדם אחר... כן, באופן יחסי כרגע עדיף לזה יותר מאשר זה, כי 1, 2, 3. למה? לאדם הוא מעדיף סבל אחד מאשר הרבה... בוא נבדוק אותך, מה אתה מעדיף, סבל אחד או הרבה? באמת? זה לא נכון, איך אני יודע שלא נכון? כעובדה שאתה סובל לאורך זמן. מה אני סובל? סבל מתמשך. תראה, רוב בני האדם... אני סובל, אבל לא דווקא. אבל מה האמת?
זה לא דווקא סבל שאני גורם לעצמי. תקשיבו, אפשר להוכיח שבני אדם מעדיפים את זה, אפשר להוכיח שמעדיפים את זה. קודם כל בוא נתמקד בקודם, לפני שניכנס לזה. בוא נתמקד בקודם. אם אתה אומר לחולה תבחר, אז בעצם הקלת עליו את הסבל כי הוא בחר. בסדר? נתת לו תחושה שהוא בוחר, הוא שולט. אוקיי, זה קיזז את הכאב כי הוא שולט בכאב. כי... עכשיו, בהנחה שאומר לך, אני לא רוצה לבחור, מה עדיף לו? אז מהיבט מסוים אני למד אותך עוד משהו. נגיד שאתה נמצא בתוכנית הישרדות. אתה צריך לבחור את מי להדיח, נכון? ומה עכשיו תעשה אם אתה תבחר את מי להדיח? עוד נגיד יש תוכנית שם כאילו רוצים לסכסך בין האנשים. שוב, אתה צריך לפגוע בתמונה של מישהו, אתה צריך לפגוע בתמונה של מישהו. איך תחליט בזה תמונה לפגוע? עכשיו, כל אחד שתפגע לו בתמונה, אפשר מסמן אותך. אז מה עושים בכזה מקרה? מי שהכי יכול לגרום לך נזק. ואם כולם יכולים לגרום לך נזק באותו מידה, מה עושים כדי לא להסתכסך עם אף אחד? אתה יורה בעצמך, תירה בעצמך, ידיחו אותך. דווקא שלא ידיחו אותך, אתה רוצה לקבל את החסינות, אבל אתה צריך לראות במישהו אחר, בתמונה של מישהו אחר. אז מה עושים? אין דין דין, אבל בסוף אתה מוסיף עוד איזה מילה כדי להגיע להוא שאתה רוצה. לא, אז מה עושים? אתה אומר, נתת תשובה נכונה, צריך לעשות יותר טוב, מה עושים? אומרים לאנשים, תקשיבו, אני אוהב את כולכם, אני בעד כולכם, אז מי בוחרים בסוף? זה לא משנה, ולכן אני בוחר בו. אז מה? מה עושים? או, אמר, מעבירים אחריות. אני תירוץ אחר, למה אתה בוחר במישהו... כן, אז הוא ייקח את זה באופן אישי. כן, איך אתה יכול לבחור במישהו באופן אישי, בלי שהוא יגיד שזה באופן אישי? איך? אתה עכשיו נמצא בתוכנית הישרדות? האם בתוכנית, אתם אומרים לך, אוקיי, עכשיו יש תמונות? צריך לבחור במישהו שהדיחו אותו, אתה צריך לראות עליו חץ, בסדר? או אתה צריך להעמיד מישהו להדחה. מי תחליט להעמיד להדחה? אתה לא רוצה... וכולם רואים את מיטב להדחה. מישהו להכין כאילו... טוב, לא. נגיד, לא, יש שם מישהי? בהנחה שכולם לא רוצים שהדיחו אותם, ובהנחה שכולם חזקים וכולם יכולים לגרום לך נזק באותו מידה. נכון, אבל אני מבין לך... נגיד, יש שם אימא שיש לה ילדים. אני אומר לה, אני אדיח אותך כי... היא אומרת לך, אל תעשה לי טובה, אל תעשה לי טובה, אני רוצה להישאר. מה אתה עושה? למרות זאת, בשבילך אני עושה את זה. אבל אתה תמודה שלך, את... טוב, זו התשובה. אני תגיד, אז היא תמצא לך, ואני אדיח אותך, כי אני רואה שאתה משהו אחר. מה עושים? נו, מה הפתרון? יש פתרון פשוט. להטיל מטבע? כן, להטיל מטבע. אתה אומר, תקשיבו, אני שום לא פרסונלי מול אף אחד, אני מטיל מטבע, מה שיוצא... את זה לא בא למצוא מטבע. אתה גם לא באמת צריך להטיל מטבע, אה? לא, שיתה. אתה גם לא באמת צריך... לא, אתה גם לא באמת צריך למצוא מטבע, אתה אפילו לאדם. אתה אומר, אוקיי, כמה אנשים יש פה? חמישה. אני מראים גרגירי חול, אם זה מתחלק בחמש, אני לוקח את השארית. מה שהשארית מתחסכת כחמש, מה שנשאר בשארית, אני בוחר אותו. זה הכל. אקראי לגמרי, אף אחד לא לוקח את זה באופן אישי. לא, בין דין דין, אתה יכול לשקר, כי בין דין דין אתה יכול להוסיף עוד דבר, להוריד דבר. תמיד, לא תמיד מטבע, זאת אומרת, תהפוך את זה לאקראי. סתם, אתה נגיד לוקח כמות כלשהי, אתה בעיקרון צריך, נגיד שיש לך לבחור מספר מ-1 עד 5, תעשה איזה תהליך של מ-1 עד 5. אבל איזה תהליך, עכשיו אתה יכול למצוא הרבה תהליכים, בוא נראה כמה קוקוסים יש על העץ. נגיד, בוא נראה. אוקיי, לפי זה נגיד נחליט. עכשיו, איך אתה מחבר את זה ל-5? יש דבר שהוא תמיד עובד, אתה לוקח את הדבר, אתה מחלק אותו ל-5, אז נשאר לך שארית. ואז השארית זה מספר שהוא תמיד בין 1 ל-5. נכון? מודול. נכון, נכון. אתה צריך לקבל מספר אקראי בין 1 ל-5, אז אתה לוקח כל מספר שיש לך, מחלק אותו ל-5 והשארית, או שזה 0 או שזה 4, ואז 0 זה 1 ו-4 זה 5. זה חישוב מתמטי כלשהו. מאוד פשוט. אתה תמיד, ואז תמיד אתה יכול לקחת משהו אקראי, ו... עכשיו, מה אני בא להגיד? עכשיו, איך זה קשור לחולה? זאת אומרת, מה בעצם אמרו את התשובה? אמרו את התשובה זה תגלגל את הסמכות על האקראיות. תגיד, זה אלוהים רצה ככה. לא, אני זה אלוהים רצה ככה. אותו דבר לגבי החולה, נגיד לחולה, אוקיי, אז תקשיב, מחר שאנחנו לא יודעים, בוא נעשה את זה אקראי. אוקיי, נזרוק עץ או פלי, מה אתה אומר? עץ, פלי, ואם הוא אומר לך לא אומר, אני אומר עץ. זורק, מה נצא עצה, ואז הוא לא אומר, אתה עשית, הוא אומר, טוב, זאת המציאות. הוא לא יכול להגיד לך, אתה ידעת שימצא עץ, מישהו יצא לא. אתה עושה את זה בצורה, שהוא יחשוב שזה אקראי. למה? כי באופן יחסי, בן אדם יותר נוח לו לקבל שזה כאילו, אוקיי, אקראי, ככה זה. מאשר לו, הוא בוחר עכשיו לעשות לי ככה, כאילו הוא שולט בי. לא, לא נשאר לך, ככה זה אקראי. ואתה אומר לו גם, אם תרצה לשנות, בבקש, נשנה.
מה המוסר השכל מכל... אוקיי, אתה רציתי לשאול שאלה כזאת? כן, נדבר. אני כאילו מרגיש לפחות לגביי, שאם יוצאים לי סבל חד פעמי וסבל ממושך, אני עדיף את החד פעמי. כי אני ממושך זה כאילו, מתווסף פה גם אלמנט של הזמן. כאילו, בחיים אני רוצה, אני מעדיף לסבול פעם אחת, אפילו חזק, ושבשאר הזמן אני ממושך. מה אתה מעדיף? אתה מעדיף מכות חשמל קטנות שמשאירות אותך חי, או מכת חשמל אחת חזקה שאוהבת אותך? לא, זה לא אוהב אותך. בוא נראה לי מה זה, כבר איזה כאילו שאני אסבול לצמיתות, מבחינתי, כאילו. אבל זה סבל חד פעמי, בסדר? בעיני אחת שאנחנו נשאר נשאר פעמי. ואתה תמיד בוחר את האופציה הזאת? נראה לי שכן, אני מנסה לחשוב בראש על צבים אחרים, אבל זה משנה. בוא אני אוכיח לך שכולם עושים גם וגם. מה זה סבל? מה הגדרה של סבל? שמצות נגד רצונך. נכון, זה הגדרה של סבל, שמצות נגד רצונך. עכשיו, כשמצות נגד רצונך, לפעמים אתה מנסה לפתור את שורש הבעיה, ולפעמים לא, לפעמים אתה מטפל בסימפטומים, נכון? אתן לך דוגמה, נגיד עכשיו אתה כל יום הולך לעבוד, למה? זה סבל מתמשך. עכשיו, למה זה סבל מתמשך? עכשיו, סבל מתמשך, אבל, אז לכאורה, אתה יכול לטפל בו בבת אחת. תגיד, אוקיי, אני חייב עכשיו לפתור את זה, למה אני הולך לעבוד? כי אני צריך ככה וככה. אני חייב למצוא דרך להשיג את מה שאני רוצה בלי הכסף, נגיד. יכול להחליט כזה דבר, אבל מה? לעשות כזה דבר זה סבל מתמשך, זה סבל חזק מאוד, ליחידת זמן יותר קצרה. באיזה פתרון אתה בחר? אתה בפתרון הזה, מה, עכשיו אני אסבול להבין את הרצונות שלי וזה וזה, אז בוא נלך לעבוד. לדוגמה. נכון או לא נכון? מה אני מנסה לומר? רגע, רגע, תקשיב, תקשיב, תקשיב. כדי לצמצם סבל אחד, אתה צריך לסבול מכיוון אחר. אוקיי, זה תמיד, אתה לא רוצה לסבול פה, אתה צריך לסבול שם. עכשיו, יש סבל ש... למרות שזה לא, שזה נכון ולא נכון, כי יש סבל מסוים שאחריו אתה לפחות משתחל, הסבל אחר שהוא רק ממשיך עד שאתה... יש סבל אחר שאתה בכל מקרה צריך לעבור דרך הסבל ההוא. רק השאלה היא כמה מהר תגיע לשם. עכשיו, אבל בוא נגיד ניקח אותך בתפיסה שלך, נגיד. אתה, נגיד יש לך בעיה, לפעמים אתה מנסה לרדת לשורשה לפתור אותה, לפעמים אתה אומר, אין לי כוח לטפל בשורשה, בוא נפתור את זה גם בחוץ. נגיד בן אדם, נגיד ש... נגיד אין לו ביטחון, אז לפעמים הוא אומר, אין בה, אני עכשיו ממלא את הביטחון בתוכי, לפעמים אומר, אתה מה, עכשיו מתחיל למלא בתוכי, עזוב, זה קשה לי, אין לי כוח למלא את זה בתוכי, עזוב, זה סבל גדול מדי, תן לי איזה משהו שמלא לי את הביטחון עצמי. נגיד, אתה אומר, לפעמים הוא בוחר לפה, לפעמים הוא בוחר לפה. עכשיו, למה? כשהוא בוחר למלא את זה מבחוץ, זה בעצם הבחירה בסבל המתמשך. כי זה בסדר, זה קצת, אני אין בעיה, נפתור את זה עכשיו, מחר אני אסבול עוד פעם, נפתור את זה עוד פעם. סבל מתמשך, מנות תנות לאור הזמן. לפעמים בן אומר, עזוב, אין לי יותר כוח על זה, אני עכשיו רוצה לפתור את זה לעומק. שמה הוא אומר בעצם, אני מוכן להתאמץ מאמץ גדול בשביל פתרון, שזה יהיה כאילו חד פעמי. עכשיו, מה אנשים, עכשיו, שאנשים יש להם בעיה, מה הם בוחרים יותר, לא, לרדת לשורש הבעיה? זה המתמשך. מה המתמשך? להשתיחס לעומק, זה המתמשך. לא, זה המכה אחת לסיים את הבעיה. יש לך שכן שמציג לך, אתה יכול כל פעם להבליג ואתה יכול נגיד לנקות אחריו, אתה יכול פעם אחת ללכת לריב איתו נגיד ולפתור את זה. מה אתה מעדיף? אז מה האמת? שאנשים, כל פעם שיש לך בעיה, כל פעם שיש לך בעיה, לפעמים הוא מעדיף לפתור, אומר אין, עכשיו אני אתאמץ יותר, אני אפתור את שורש הבא, לפעמים אתה אומר, אין לי כוח, בסדר, בוא נזרום. נגיד בינם נגיד יש לנו נמלים בבית, יש אחד אומר אין בעיה, אני כל יום, אני ארסס, יש אחד אומר, אני אלך עכשיו, אני אלך ואני אקנה ואני אסתום את החורים, וזה אין לי כוח עכשיו. תבין עכשיו, מה אנשים מעדיפים? פעם את זה, פעם את זה. אבל זה לא, כאילו, אני מניח שיש סיבה מאחורי זה. נגיד, זה שבן אדם בוחר לפתור את זה בצורה כזאת. זה ברור שיש סיבה מאחורי זה, אני רק באתי להגיד שלפעמים מעדיפים את זה, לפעמים את זה. למה לפעמים מעדיפים את זה, לפעמים את זה? כי זה שיקול של המון פרמטרים, הוא אומר, איפה אני חושב שיהיה לי יותר סבל? מזה שאני אפתור כל פעם קצת, או מזה שאני אפתור פעם אחת הכל, ואין בזה תשובה מוחלטת. יש פה בעיה יותר חמורה. הבעיה היא שגם אם אתה תפתור במכה אחת את הסבל, יבוא לך סבל אחר אחר כך. זה הבעיה יותר קשה. אם היית חושב שאם אתה עושה מאמץ X, אתה פותר את הבעיה וזהו, כולם היו הולכים על האופציה של אין בעיה, אני אעשה מאמץ X, נסיים את זה וזהו. אבל לא אומר אין בעיה, אבל בתת מודע הוא כבר מבין, גם כשנסיים את זה במכה אחת, אחר כך יבוא סבל אחר. אז מה הסיפור להתאמץ כל כך הרבה בשביל סבל אחר? אבל מה האמת? האמת היא שאם אתה תתאמץ באמת עד הסוף, אז יש לזה סוף.
מה זה אומר עד הסוף? שאתה שואל מספיק פעמים למה, עד שאתה מגיע לראשון בשרשרת. ואז נגמר המשחק. אז שום דבר כבר לא מחויב, אז נגמר המשחק. זאת האמת. אבל אם אתה לא הולך עד הסוף, אז אתה פעם בוחר ככה, פעם בוחר ככה. ‫הנושא הקודם על המדע וזה, ‫אני עדיין שואל למה הם לא שואלים למה, ‫למה הם רק תצפיות, ‫ואני חושב שיש להם את המחויב ‫שאומר שכאילו זה שרואים משהו, ‫אז זה המדע, זה ראיתי במו עיניי, ‫זה הכי מדויק שיש יותר מלוגיקה אפילו, ‫משהו כזה. ‫כן, אבל אתה יודע, ההיגיון אומר ‫שאם אתה רוצה לדעת, אוקיי, ‫נגיד, הוא אומר, נגיד שעכשיו ‫אתה עושה תצפית, אתה רוצה להגיע למסקנה, האם באמת אני יכול על סמך זה להשיג שזה ככה או לא, מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך איך, מה אתה בעצם רוצה לדעת, האם מסקנת המחקר שלי מחויבת או לא. האם התצפיות שעשיתי, האם הן מעידות על כך שזה תמיד ככה או לא, איך אתה יכול לדעת אם זה תמיד ככה או לא, מה הדרך? רק על ידי שאתה מברר למה זה ככה. אם אתה מברר למה זה ככה, אז יכול להיות שיתברר לך שזה באופן סיבתי כרגע ככה, אז זה לא מחויב, ויכול להיות שיתברר לך שמחויב שזה יהיה ככה, כי 1, 2, 3. ואם אתה לא יודע למה זה ככה, אז אתה לא יכול להיות בטוח אם אפשר לשנות את זה או לא. נגיד שאתה עושה פעולה ואתה רוצה לשנות אותה, אתה רוצה לדעת, אני יכול לשנות אותה או לא. אתה תמיד עושה אותה, אבל אני תמיד עושה אותה. אבל אתה אומר לי גם, אני חייב לעשות אותה או לא. איך יודעים? שואלים למה אני עושה אותה. יכול להיות שיתברר לך, אני חייב לעשות אותה, יכול להיות שלא. אבל אני שואל כרגע, למה הם... לא שואלים למה. למה זה החשיבה? כאילו, הם לא בעד למה, הם בעד מה התשובה, אני אחבר לך את זה מהתשובה, שהם רוצים סבל מתמשך לאורך זמן, יותר מאשר סבל גדול בזמן קצר. כי לשאול למה זה פשוט כרוך ביותר מאמץ. גם אין להם תשובה לשאלה למה, אתה יודע? כי בלמה צריך להתחיל להפעיל את המוח. אתה יודע, לעשות סקר ולראות מה אנשים אמרו ולהגיד, אוקיי, זאת האמת, זה מאוד קל. ‫להתחיל לשאול, רגע, אבל למה זה ככה? ‫מה ההבדל? זה כבר אתה צריך להתחיל לחשוב. ‫אז זה מאמץ גדול. ‫מה היתרון של המאמץ הזה? ‫שאם אתה חוקר את הלמה, ‫אתה כבר יכול גם לדעת ‫מה יהיה במסקנות של המחקרים הבאים ‫בלי שתעשה אותם. ‫חסכת, במקום לעשות 1,000 מחקרים, ‫אתה מבין את הלמה של הראשון, ‫הבנת את המנגנון, תודה על השאר. אבל הם עדיפים לעשות 1,000 מחקרים ומאמינים שכל פעם זה מקדם אותם. כן, למה? כי אין להם כוח, כי אין להם כוח לחקור את ה... לחקור את הלמה, כי זה כאילו מאמץ גדול מדי. ומה האמת? שמצד שלי הם גם כן מעדיפים לחקור. למה מעדיפים לחקור? כי אם היו רק בחשיבה של לאורך זמן, אז הם גם לא היו חוקרים, אומרים להם, תנסה, תבדוק. לא, לא, אנחנו חייבים לחקור, חייבים לבדוק, חייבים לדעת מה האמת. אוקיי, אז אם אתה כבר חייב לדעת מה האמת, גם בוא תבדוק למה זה ככה, אולי תדע עוד יותר מה האמת. לא,